סוף הרבעון או החציון מגיע, והחברה שלכם צריכה לקבל החזר הוצאות בגין ההשקעה שאושרה על ידי רשות החדשנות. לשם כך, עליכם לדווח לנו על הוצאות המו"פ בתקופת הפעילות האחרונה. אנחנו נשווה אותן לסכומים שאושרו בעת הפעלת התיק, ואז נשלח למייל שמוגדר אצלנו את דוח ההשוואה התקציבית. ניתן להגיש את הדוח בשתי דרכים. באמצעות לחצן הפעולות הנפוצות, באזור האישי שלכם באתר הרשות, או מהסרגל העליון בתפריט פעולות. עקרונית, התשלום בגין התקופה המדווחת מורכב משיעור המענק על ההוצאות שהוכרו במצטבר, בתוספת שיעור המקדמה מהמענק לתקופה המדווחת, פחות התשלומים שהחברה כבר קיבלה במצטבר. שימו לב שסכום המקדמה יחסי ומשתנה. בואו נכיר מקרוב את מסמך ההשוואה התקציבית. הטור שנקרא מאושר מפרט את התקציב המקורי שהוועדה אישרה לחברה. הוא מחולק לסעיפים, ציוד, קבלני משנה, חומרים ועוד. בטור המעודכן מופיע התקציב התקף המעודכן ביותר, שכולל את כל השינויים שאושרו לחברה. בטור הדיווחים מפורטים סכומי ההוצאה המצטברים שהחברה כבר דיווחה, כולל הדיווח הנוכחי. אלה הדיווחים שלכם, ללא קשר להוצאות שאושרו בפועל לאחר הבדיקה שלנו. הוצאות אלה יופיעו בטורים הבאים. אושר עד כה להוצאות מהדוחות הקודמים, ואושר בדוח זה ההוצאות החדשות. אם נחבר את הסכומים שאושרו, נמצא אותם בטור האחרון, סך הכל אושר. שורת המענק מפרטת את המענק המאושר המצטבר שניתן לשלם בפועל לחברה. ניתן לראות בדוגמה שאושרו 50% להוצאות המאושרות בשורת הביצוע. מתחתיה תזכורת. עד גמר הביקורת הסופית, השקעת הרשות מוגבלת ל-90% מהמענק. מה שנותר ישולם אחרי הביקורת כגמר חשבון. נרד למטה לשורת המקדמה. סכום המקדמה לתשלום מחושב כאחוז מתוך המענק המאושר המעודכן בהתאם לתקופת הדוח. בדוגמה, 25%. שורת סך הכל מסכמת את המענק המאושר לביצוע פלוס המקדמה. זהו הסכום הכללי שהחברה אמורה לקבל מרשות החדשנות. ומה שולם עד כה על ידי הרשות? את זה מוצאים בשורה זו. ולבסוף, בשורת תשלום נמצא את הסכום הכללי פחות מה ששולם עד כה. לפעמים הסכום לתשלום יוצא שלילי. זה לא אומר שהחברה חייבת לנו, אלא שזה חוב תיאורטי זמני. בסוף הדיווח ייתכן שמצורפות הערות על כספים מעוכבים אם ישנם, סעיפים שלא אושרו בדיווח והסיבות לכך, או נושאים נוספים. לא לשכוח לקרוא אותן ולהתייחס לכך. נתקלתם בשאלה או משהו לא ברור? נשמח לעזור. צרו קשר.